זאת התורה. אדם כי ימות באוהל. זה התורה. זה כל התורה, אדם כי ימות באוהל. התורה היא תורת חיים. ולא, זה קורה שאדם מת באוהל. אבל אפשר לומר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. תשובה. בגמרא בסוף, ברכות בסוף, דף סמך ג' עמוד ב', נאספו החכמים ביבנה, בעיתות חורבן נוראות, ודיברו ביניהם וסיכמו והדריכו איך לומדים תורה. הרבה מאוד הדרכות, הרבה מאוד עצות, ובין השאר אמרו דברים כ"ז-ט: הסקט ושמע ישראל. המובן הרגיל של הסקט זה להקשיב, אבל כתוב הסקט ושמע. אמרו חז"ל, חיטטו עצמכם על דברי תורה. לרסק. כמו שאמר יש לקיש, מניין שאין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. דברי תורה מתקיימים רק מי שממית את עצמו. מסירות נפש גדולה הורג את עצמו בלימוד תורה. גם הרמב״ם, הלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה י"ב, אין דברי תורה מתקיימים במי שמרפא, רפוי, עצמו עליהם, ולא באלו שלומדים מתוך עידון, ומתוך אכילה ושתייה, אלא במי שממית עצמו עליהם, ומצייר גופו תמיד, ולא ייתן שינה לעיניו, ולפפיו תנומה, ולא אוכל, ולא שותה, ולא ישן, ולא מתעדן. אמרו חכמים דרך רמז, ברור דרך רמז, זה לא הפשט של הפסוק. הפשט של הפסוק זה הלכות טהרה. זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת, אלא ממי שממית עצמו בעלי חכמים. כמובן, זה מעורר שאלה. אנחנו רוצים ללמוד תורה, אנחנו רוצים לקיים תורה, אבל אנחנו גם רוצים לאכול ולשתות, אוכל כשר, ולישון, לא לישון בלי סוף, אבל להתענג. תענוגים כשרים בעולם הזה. מה, זה לא בסדר? מה? תירוץ ראשון, שלא סותר את השני. הנציב, דברים י' ב', זה מדובר על תלמידי חכמים שעמלי תורה, שהשם מבקש מהם התמסרות לאהבת השם ודבקות השם בשם. דבקות הרעיון בשם יתברך בכל לב ונפש, ולקיים את המצוות המעשיות בכל ההידורים בדקדוקים האפשריים, כך שיהיה תלמיד חכם
שונה, פחות רחב מהאיש האמוני. אבל הוא אומר, מהציבור הרחב, המון העם, עוסקים בפרנסתם, הנה הקדוש ברוך הוא דורש שקידה, תאירה ואהבה, אלא שמירת המצוות בפועל, מצוות וכן הלאה. כלומר, יש חילוק בין אדם שעובד לפרנסתו, שהוא לא חייב להמית את עצמו בעלה של תורה, כמובן, לא לעשות עבירות, לקיים מצוות, מידות טובות, אבל הוא לא חייב להסתגף מכל מיני דברים כשרים בעולם ולהרוג את עצמו לימוד תורה. אבל מי שרוצה לזכות בתורה, זה לא בא ברגל, זה לא לומד שנה בגרות, עוד 3 שנים BA, עוד 2 שנים MA, לא יודע, עוד 2 שנים דוקטורט, עוד. זה לא הולך ככה. צריך מהירות, מסירות עצומה, אומר הרמב״ם. טוב, התקדמנו גם ספר מסילת ישרים. מידת הנקיות היא מידת כל אדם. זהירות, לא לחטוא. זריזות, כן מצוות. נקיות, נקי מכל חטא, מכל מידה רעה, ומידות טובות. עד כאן הוא נקרא נקי או צדיק. אחר כך מתחילה, אומר מסילת ישרים, מדרגת היחידים. פרישות. לפרוש מכל הנאות העולם הזה שאינם הכרחיות. כל דבר שיש מחלוקת, הפוסקים נחמיר. ואחר כך מידת הטהרה, לעשות הכל לשם שמיים. אחר כך מידת החסידות, שכל מה שמעניין אותו בחיים זה ריבונו של עולם. זה יחידים. זה נראה טוב, אומר מסילת ישרים, אבל אנשים לא יכולים לעמוד בזה. אי אפשר להטיל על אנשים דברים בלתי אפשריים. גם להיות צדיק זה מדרגה גדולה ועבודה גדולה. אבל מצד שני, אי אפשר שלא יהיו, לא יהיו בעולם יחידים במדרגה כזאת, שכמובן מועילים לכולם, מקרינים על כולם. הם צריכים להיות מסורים לגמרי לריבונו של עולם ולא לדברים אחרים. אי אפשר לעשות הכל בבת אחת. ועבודת השם ודבקות בשם ולימוד תורה והתמסרות לשם, זה דורש כל אדם כולו וויתור שאר הדברים. התקדמנו חצי, אבל בכל זאת קשה לנו. מה, בגלל שאני רוצה ללמוד תורה כל החיים אני צריך להסתגף וכו' וכו'? תשובה, אומר הרב קוק, רגילים תמיד לומר תורת חיים, מכירים את הדיבורים האלה. אומר הרב קוק, אומר הרבה דברים, אבל לא זוכר איזה רציתי לומר. איך זה הולך?
הוא אומר שלושה דברים. לא משנה. הוא אומר, בעינייה, ברכות ת' ש' מ' ב', שעם, חברה, היא צריכה לעסוק ביישובו של עולם. צריך לבנות, לעבוד, שולחנות, כיסאות, חשמל, אוכל. אז המטרה, ההדרכה, בשביל האנשים האלה, שעוסקים ביישובו של עולם, חיים ממוצעים, מסודרים. ידוע, הרמב״ם, דרך האמצע, חוד דעות פרק א', וגם שמונה פרקים, פרק ד', דרך האמצע, לא להיות זולל וסובב כל היום, ולא להיות סקפן. דרך האמצע, ממוצע, מסודר. אבל כדי שהכלל יגיע לאותם החיים הממוצעים, צריכים יחידים עומדים על משמרת עבודת הכלל להתנדב בעבודה רבה יוצאת חוץ לגבול האמצעי. כדי שכל האנשים, או כמעט כל האנשים, יוכלו לחיות בדרך האמצעי, צריך יחידים שלא יהיו בדרך האמצעי. אגב, זה דומה לדברי הנציב, גם לדברי הרמח"ל. קדם הרמח"ל, הנציב, הרב קוק. הוא מביא משל. החיילים, כדי שנוכל לחיות בשקט, צריך חיילים, צריך צבא. בצבא אוכלים קש, כן ישנים, לא ישנים, כן אוכלים, לא אוכלים, סוחבים, זה עבודה קשה הצבא. בזכות שיש צבא, אנחנו חיים בשקט. קמים, הולכים לישון, אוכלים ונהנים. יש חיילים ששוכבים מערבים כל הלילות, עושים סיורים, חודרים, חודרים לשכם, חודרים לזה. אז אנחנו חיים בשקט, אוכלים, שותים, מתעצבנים כי יש לנו איזה חור בממחטה. זה בזכותם. כעבודת אנשי החיל, שלפעמים ינדדו שינה מעיניהם. חמש ששת הימים, לא ישנו שלושה ימים רצופים. הרבה עבודה. ויעמדו אכן על המשמר שעות רבות, יותר מהערך הראוי לחיים ממוצעים. שמירה 10 שעות. זה לא נורמלי, צריך ללכת בערך האמצע. מערבים, זוכר, הייתי שוכב מערבים 10 שעות, אתה יכול להשתגע. לא, מספיק 5 שעות, זה מספיק 5 שעות. תתאם עם האויב. אבל צריך לישון, וזה למערב 10 שעות. וגם אסור להירדם. כי מי שנרדם הוא עלול לרדם סופית. מה זה, זה חיים זה? תגידו, אתם לא נורמלים בצה"ל? זה חיים זה? איפה דרך האמצע? דרך האמצע זה לאומה כולה. ששמחים ואוכלים ושותים וקונים גלידה.
אבל החיילים הם נוסעים בעול. והם מקבלים באהבה את העול הזה. אם בעלי נפש הם, אם הם רציניים, אידיאליסטים, ושמחים בעבודתם, באשר יודעים הם, כי רק בהתנדבם הם למיד את מצב חייהם במצב יוצא מגבול הסבל הממוצע, יצליחו את בני אומתם בחיים הממוצעים. אני אוהב את האומה שלי, אני חייל, לכן אני מוכן לחיות חיים לא נורמליים, כדי שהם יחיו חיים נורמליים. אותו דבר, השרידים, אשר השם קורא, העוסקים בתורה, הם אנשי החיל למשמרת, חומה, המה, לאומה הישראלית, בכלל. אנשים שלומדים תורה, עוסקים בתורה, כל זמן המן הפנוי, כל האפשרויות, בשביל ריבונו של עולם. צריך אנשים כאלה. ואז, בגלל שהם מעבר לממוצע, הם יכולים לחיות בממוצע. אבל, כן, אני חומה של תורה ושדי כמגדלות, אלו תלמידי חמים, דרשה ידועה. מה ההבדל בין חומה ומגדלות? עיין ספר הדרושים של הרב קוק. איך קוראים לספר הדרושים? מדבר שור. מדבר שור. הספד על הרב, שכחתי. אם אנשי החיל יובו להיות מתנהגים בחייהם בגבול הממוצע, המפקד זה כבד. הרמב״ם אמר ללכת דרך האמצע. בוא הנה דרך האמצע, בוא הנה אמצע. תקיף את המחלקה בריצה. זה לא... ככה אי אפשר בצבא. אם אנשי החיל יובו להיות מתנהגים בחייהם בגבול הממוצע, אז תהיה מדינה עבודה. ולא תשיג גם אורחות חיים ממוצעים. אגב, יש מדינה היום. שהחיילים נמאס להם, רוסיה, והם במשבר גדול מאוד בהנהגה. כי זה פוטין, פוטין. אתם יודעים, יש להם פתרון ברוסיה כשהם במשבר. שותים וודקה. זה למה משבר? הבנתם? מי שפה במשבר, וודקה. אנא למכור שם בפינה וודקה. זה ייגמר תוך 10 דקות. טוב, אז זה ממשבר, שתים וודקה, כמעט רציתי לומר שיהיו בריאים, לא, שיהיו חולים. גם האוקראינים שיהיו חולים. כן, צריך שוויון. אם כן, הוא לא יכול לומר, אם אנשי החיל יובו להיות מתנהגים בחייהם בגבול הממוצע, אז תהיה המדינה עבודה ולא תשיג גם אורחות חיים ממוצעים, כי חמאס ושוד יתרבה בה וידי צריה תשיג להדפה ולחלוטה מעל פני האדמה. לכן צריך צבא. בזכות הצבא אנחנו קיימים, כמו שדיברתי על זה מתי? אתמול בצהריים, נכון? אנחנו מכירים את הערבים, הם רוצחים. רוצחים מלפני מלחמת ששת הימים. לא קשור למכונים שטחים. רוצחים לפני מלחמת השחרור. רוצחים בארצות הערבים. מוחמד רצח 3 שבטים וחצי ערב. 2 הוא גירש. קורייזה הוא רצח את כל הגברים. לקח כל הנשים וכל הילדים לבדים. מוחמד, חייב כל ערבי לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה מוחמד? טוב, משתדלים, לפום שערה אגרה. אז אחרי כל זה אתה עוד תמה? אבל יש חידוש,
יש לנו שפה. מעצבן. ידוע, עם ישראל כבשה בין 70 זאבים. והיא קיימת. לא יאמן, לא יאמן, נס. אבל הכבשה, כמה היא חטפה, נשכו אותה, שברו עצמותיה, הקיזו את דמה. הכבשה. ובזמן האחרון, הכבשה קנתה רובה. וכששבעים הזאבים באים לאכול את הכבשה, הכבשה יורה. אז הזאבים אומרים, זה לא היה התכנון. המקובל. בצהל כל תכנון בסיס לשינוי. השתנו כללי המשחק. זה מאוד מעצבן אותם. אתה. ככה לא משחקים. יש כללי משחק. מקובלים. מה זה צריך להיות? כללי משחק, שאנחנו הורגים אתכם, ואתם נהרגים. מה זה פה, כשאתם מגינים על עצמכם? אנחנו נפנה לאום. נפנה לאמריקאים. מה אתם אומרים, אום אמריקאים? כן, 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 הם לא בסדר. כל פנים, השתנו כללי המשחק. יש לנו צבא. במיוחד, אם זה חייל שיש לו סמיכה לרבנות, שנאמר, יורה, יורה, ידין, ידין. זה כתוב בפירוש, יורה, יורה, ידין, ידין. אבל גם מי שאין לו סמיכה לרבנות, יכול לראות. יש לכבודו סמיכה לרבנות, גם יורה, לא, סמיכה לדיינות, גם יורה, יורה, ידין, ידין. מה? אז זה גושו. אז, על כן, אותו דבר תלמידי חכמים. אנשי משמר, המשמר, צריכים להתנדב, לעבוד יותר מהמידה ממוצעת. יותר ללמוד תורה, יותר להקפיד, יותר להחמיר, יותר להיות רציני. אז זה מושך. העניין, ידוע, רמב״ם, אתה חולה בקיצוניות אחת, קיצוניות שנייה. ורב קוק, לא זוכר איפה. גם לגבי האומה זה ככה. חלק מהאומה חותים בזה, צריך שחלק מהאומה השני יחמיר בזה, כדי לאזן, נכון? לא יודע בדיוק במה מחמירים, אבל לא חושב שמחמירים, אבל נגיד. חלק מהנשים לובשות לא צנוע, אז צריך שחלק אחר יהיו עם 4 שכבות, 8 כיסויים וכולו. אמנם צריך לדעת שאופנת השכבות והכיסויים זה לא חומרה. אבל אנשים חושבים שזה חומרה. מה נעשה? היו ארצות שנשים לבשו 4 כיסויים. אצלנו. אחר כך 3, 2, 1, חצי, רבע. אז חלק כזה, חלק שני הזה. על כל פנים, אלה החיילים. על כן, תלמידי החכמים, אנשי המשמר, צריכים להתנדב, לעבוד יותר מהמידה הממוצעת. בקושי אוכל, בקושי ישן, בקושי מטייל בגולן. כדי להביא שלום לעולם, כדי להמשיך יפה את הקיום לאור ישראל וחייו האמיתיים. לכן לא נביט אל חלישות הכוח, אז אנחנו זכותים עייפים, בקושי עומדים על הרגליים. לא קורה, לא נורא, לא נורא. המוכח כמעט ברובו להימצא בין תלמידי החכמים מלא תורה. כמעט תמיד. על כתיתות הגוף החומרי ועל המניעה מהמון תענוגי החיים וססון עליזים. על פי רוב, פה לא. פה אוכל טעים. איזה תענוג. פה
ישיבה, בשטח קצר, לא צריך לחטט רגליים, ישיבות, מסכנים, עוד קומה לעלות במעלית, עוד קומה, בשבת בלי מעלית. ואחר כך יש מסביב גינה ענקית קילומטר, צריך ללכת, צריך לחזור. איזה קושי, איזה מסירות. פה, הכל קטן וקומפקטי, במקום. זה, הרכן הוא אומר, על פי רוב. פה זה, זה לא ככה. על מה דיברנו? יש ישיבות, יש להם בית מדרש, חדר האוכל. אחר כך, לחזור. אנחנו, לומד גמרא, צלחת, אוכל, אוכל, לומד, צלחת. לנו, חיים קלים. אבל לא כולם. יש שיש להם לוחות בחדר אוכל, לוחות בית מדרש, לוחות פנימיות, יש להם פנימיות ענקיות, צריך ללכת ברגל וזה. משהו נורא, נורא. טוב, אם כן, כמעט כולם, אך בזאת תתקיים התורה בעמל הגופני, הקטיטה, לחטט את עצמו, בחף, בתו תו, נגד החלק המעשי, הצריך סבל ועבודה של עיון וגרסה בעמל גדול. גם הגמרא, צריך לשבור את הראש. זה באמת קשה, הגמרא. רש"י עוזר, נותן לך יד. אבל יש שם תוספות. הוא בכוונה מציק. אני לומד גמרא, הבנתי. אומר תוספות, בעינה בעינה חייל. הבנת פה את הגמרא? כן. קושיה. זה נקרא שהבנת? תתבייש. טוב, טוב, טוב. אתה הולך לתמימותך, מפיל אותך לבור, אה? זה נקרא ללמוד, טוב. זה התשובה, אה, תודה. מושך אותך מדבר, זה התשובה, אתה בטוח? הנה קושה, זורק אותו לבור. רש"י כבר לא פה. רש"י, הוא לא פה. ככה, תוספות, מפיל אותך, מוצריד אותם, אחר כך אומר, הבנת, כן? בגמרא אחרת כתוב מה שאומר, זה כבר לא פייר, אני לא לומד גמרא אחרת. לא נותן בן אדם לחיות את התוספות הזה. אז היה בן אדם, היה לוקח מספריים, כל תוספות מטריד, היה גוזר, שם בגניזה. אמרו לו, ומה עם התוספות בצד השני? אוי לרשע ואוי לשכנו. אז זה באמת עבודה קשה, הגמרא. ולימודים כלליים, כל שנה מורידים את הרמה, מורידים את הרמה של הלימודים, של הבחינות וזה. אדם צריך לעשות עבודה, לוקח צ'אט GPT, לוחץ, עבודה שלמה. אבל בלימוד גמרא זה לא הולך ככה. צ'אט GPT, אתה מוכן להסביר לי את ה... תוספות, את המה? תוספות. אני לא יודע מה זה. אם כן, וזה נעשה יותר עצלן, ואם אתה כבר מבין את התוספות, אחר כך באמר שער עושה צרות. התגברת על הצרות שלו, בהקצות עושה צרות. חבר'ה, אולי תפסיקו? מאיפה אתם מגרילים את כל הדברים האלה? תנו לחיות לחיות. לא. לא נותנים לחיות. נכון. עיון בגרסה בעמל גדול. והחכה מרגשות העונג של הרחבת החיים. אבל הנעת החיים. עזוב, עזוב הנעת החיים. על ידי ההתעמקות הנפלאה בעיונים שכליים מופשטים והגיונים מוסריים, איך ליישר דרכם של בני אדם להתרומם מעל כל יצר לב האדם למראה עיניו. זה לא סוגיה פשוטה לחלץ את האומה מהיצרים. צריך הרבה לימוד, הרבה הדרכה. למען יוכלו ולא משוא פנים
לא ראותי בני אדם הדרך הטובה והיש הרע. אם אתה שקוע בתענוגים, איך אתה רואה את הדרך? מתי דיברנו על זה? הצהריים. לחזור על הכתוב, גם אם יש לי מידות לא טובות, חוזר על הכתוב. אבל כדי לחדש, אני צריך להיות זך וטהור, אחרת אני משוחד. משוא פנים, שתבוא רק בהמתת המתת החפץ הסוער לתענוגי הרוח שהם ראויים אומנם להמון אבל ראוי להיותם רחוקים מלב בעלי עיון עובדי עבודת הקודש מאשר דרך העם כלומר הוא מודה זה לא דרך האמצע כמו חייל גם הוא הולך בדרך האמצע הבנו מה יגרום לאנשים לצאת בתוך היחידים האלה? מה יגרום? מה גורם לחייל לאכול קש? אהבת האומה. מקבל באהבה את העול הזה ושמחים בעבודתם. מאשר יודעים הם כי רק בהתנדבם וכו' וכו'. אדם אוהב את האומה, אוהב את עם ישראל, מבין שעם ישראל, צריך הדרכה של תורה. אז בשביל זה, הוא מוכן לסבול. הכוונה להקל את הרב? מה, לב? הכוונה להקל, להשפיע? הוא אדם אומר, אני רוצה עולם הבא. הוא לא מסביר פה איך הוא משפיע לאומה. פה הוא רק אמר, בקיצור, למען יוכלו בלא משוא פנים להורות לבני אדם הדרך הטובה וישרה. כי זה לא הנושא פה, איך מורים דרך טובה וישרה. אמר רבי יונתן, זה בעין היה שבת תת וב. לעולם הימנע אדם את עצמו בבית המדרש. ומדברי תורה. אפילו בשעת מיטה. הוא צריך למות? טוב, תנו לי רגילה יום אחד. לא. שתי דקות. לא. משה רבינו, ביום מותו, כל ספר דברים. שנאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אפילו בשעת מיטה, תעוסק בתורה. בוודאי, זה תמיד טוב ללמוד תורה, אבל מה זה בהדגשה, אפילו בשעת מיטה. המגמה של המוסר הרגיל בעולם. הגענים, גויים, ישרים, צריכים להיות ישרים, טובים, מוסריים, יש, צדיקי אומות עולם, חסידי אומות עולם. יפה מאוד. שהתורה כוללת אותו, גם אותו, ביתר סט ומקירות של קדושה. כלומר, כל המוסר הכלל האנושי, יש אצלנו, ועוד יותר טוב. סגר את הסוגריים. אם כן, היא לתקן את החיים החברותיים, שתהיה יד האדם באדם, לטוב ולא רע. אנשים חיים יחד, אז צריך להפסיק לגנוב, ולעקות ולהציק ולצייר, ולעשות עוול, ולעשות מלחמות. חבר'ה, אנחנו חיים פה יחד, בני כדור הארץ, צריך להיות הגונים אחד לשני. ברור, גם זה לא קל, גם זה לא ככה, אבל זה המוסר. על כן, עיקר תוכן תורת מוסר זו מיוסדת על החיים הזמניים. חיים אהובים, אנחנו חיים כרגע, יחד, לא מדבר עולמות שהיו ושיהיו. עכשיו, מה שנקרא כאן ועכשיו, צריך לחיות יחד בצורה הגונה ומוסרית, נכון. חיים הזמניים, בכל זמן שיש לאדם קישור עם החיים, יש ערך לתורה כזאת. בסדר, הגיוני. אבל, נעלה היא תורת השם, שכל ענייניה, גם הכוללים למטרת חיי החברה,
הינם מיוסדים כדי לתקן את החברה באופן כזה שכללות רוחה ופרטי אישה יהיו נתונים לחיי עולם. התורה היא לא רק מסדרת לך העולם הזה, היא גם מסדרת לך העולם הבא. אילו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, קרן כיבוד הזה, כיבוד הבאים, נכון? בעולם הזה, בעולם הבא. ועבד שלום, נהל חברו, וכולו וכולו. העולם הזה, כמה זה? גבורת 80 שנה, 90 שנה, 100 שנה, 120 שנה, נגמר. צריך להכין את האדם לעולם הנצח. זה מטרת התורה. גם העולם הזה, גם העולם הבא. אם אדם ממית את עצמו, אבל אין בו הרבה תורה. אין בו? אין בו הרבה תורה. אם הוא ממית את עצמו, אין בו הרבה תורה. אם הוא ממית את עצמו על התורה, אבל אין בו הרבה תורה. הוא ממית את עצמו על התורה, ואין בו הרבה תורה. אם הוא ממית את עצמו על התורה, יש לו הרבה תורה. בפירוש אין לו הרבה תורה. יש לו הרבה תורה. הרי הוא לומד, לומד, לומד. לא עסוק בשטויות. אז יש לו הרבה. יש הרבה שעות לימוד תורה. אתה רוצה לומר, הוא ממית את עצמו על התורה, והוא עוד לא הרב דוד כהן. עוד לא. גם אחר כך. אבל זה לא משנה. לפום צער הגרע, הוא מתאמן. צריך להכין עולם הבא. אין, לא חשבנו על זה. נכון. אבל צריך לחשוב על זה. אחרי זה לא רציני. הבחור חי חיים משוגעים מתוחים, אחר כך בגיל 40 הוא חולה, אז זה צריך לתכנן. הוא מעשה בבחורה שהתחתנה עם בחור נפלא, עבר הזמן קצר הוא מת, בכתה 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 שנה, הציעו לה שידוך, לא עוד שידוך, לא רוצה להתחתן. למה? את צעירה, תתחתני. לא, אני רוצה להיות איתו בעולם הבא. לא אכפת לי בעולם הזה להיות לבד. כמה זה עולם הזה? 70 שנה? 80 שנה? אני עוברת את זה. אבל הנצח אני רוצה להיות איתו. כדאי לי. שאלו את הרב, אם היא מתחתנת שוב, היא תהיה עם הראשון או עם השני? אמר הרב, אני לא יכול לענות. כי אסור לרב, כי במה זה נוגע, מה שיהיה אז. ואסור לרב להורות בפני רבו. זה מי שגדל ממנו. ואז יהיו רבנים גדולים בצחת המתים. בעולם הבא. יהיה משה רבינו, ישעיהו. לכן, אני לא יכול לענות. אבל כבר ענו. כל זה לפני גלות נגלות ספר הזוהר. אבל עכשיו שיצא ספר הזוהר, כתוב בפירוש, בזוהר, פרשת משפטים, אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו אמו. מפורש בזוהר. איזה זוהר? זה פסוק. כן, הכוונה שהיא תהיה עם האמיתי, עם הראשון. כל הסיפור הזה להסביר, בחורה רצינית, תכנון ארוך. אז התורה, היא בונה העולם הזה, והיא בונה העולם הבא. כן. אין הפרש בין הקישור לתורה, בין הזמן שאדם מקושר אל החיים, לבין הרגע האחרון, שעליו להיפרד מהחיים החברותיים, לעלות אל החיים הנצחיים. התורה זה לא רק בשביל העולם הזה, זה גם בשביל העולם הבא. התורה היא בשביל העולם הזה. טוב, אני צריך למות עוד רבע שעה, יעזוב אותי עם החומש. מה אני יכול להועיל פה? לא, זה גם בשביל העולם הבא. אז אני צריך ללמוד. וגם האוהל. החברותה של תלמידי חכמים. החידוד של בית המדרש, של כל אלה אינם נראים כדברים שרק ראות החיים מחייבת אותם. כלומר, בבית המדרש, כולם חברים, כולם ידידים,
כולם תופכים אחד על השני, על הכתף, כולם עומדים בתור, לאכול מרק, אף אחד לא דוחף את השני, אף אחד לא מקלל אף אחד יותר, ידידים, אף אחד לא רוצה רעש בלילה, כשרוצים לישון, אחרי אחד בלילה, וכן הלאה. ידידים וחברים, ככה זה נראה, ותמיד רעש. שזה דבר נדיר. כי בחברה הרגילה צריך שוטרים וחוקים ושופטים. פה זה מה שנקרא אנרכיה. כלומר, אין סדר כפוי מלמעלה. אנשים מסתדרים יחד. זה נכון, אבל זה לא כל בית המדרש. נראים כדברים שרק ראות החיים מחייבת אותם. הינם נעוצים במקי הנצח והקדושה, שהזמן וחיי החול על ידם הם מתקדשים. אז יש בית המדרש, ראות, חברות, אבל כל זה בשביל לבנות את הנצח של מי? של עצמם ושל האומה הישראלית. כמו שפעם שאלו, האם זה טוב להתגבש על הדשא בישיבה? אין בעיה להתגבש על הדשא, אבל זה לא המטרה. המטרה זה לבנות את התורה, את הנצח, את הקדושה. על כן, אל ימנע אדם את עצמו מבית המדרש ומדברי תורה, אפילו בשעת מיטה, שנאמר זאת התורה. הולכת ומאירה בכל אור הווייתה ופרטי המילים קודש וחיים עליונים, גם כשהם קולים לחיי המעשה שבתחתיות הארץ. על כן, כלומר גם כשאתה עושה דברים פה בתחתיות הארץ, אוכל פירות המלום הזה, הקרן כבתולה. על כן, גם אדם כי ימות, פסיק, באוהל. אדם כי ימות, ימשיך להיות באוהל של תורה. בחבורת וחברת רעים, שתלמידי חכמים, אוהבי תורת השם, וחושקיה בכל עוז חיים, כי באור חיי נצח של הילך תמיד. זה היה, אין היה, שבת תת ו. עכשיו, אין היה שבת תת זין. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אמר יש לקיש לנורם. אדם כי ימות באוהל. ההתקשרות המוחלטה שבתוכן הרוחני העליון מתקשר מנפשו של אדם, השואף אליו, היא תלויה בראשית פסגתה בתמצית היותר עליונה של עניין הנשגב. כשאדם פונה אליה, מנסה עצמו למעלה, למעלה עליונה, בצפייתו הולכים כל אוכותיו בקישור למטרה קדושה זו, וכן מקושרים גם בשביליהם הקטנים למגמת הקודש, והכל מתקיים בידו. כלומר, אם אדם, יש לו מגמה עליונה בחיים, שזה עיקר החיים שלו, לב החיים, בשביל זה הוא חי, כל מה שהוא עושה בחיים מתארגן למטרה הזאת. ערך התורה, בשביל החיים, לבדם, בשביל ההווה, נזכיר לי משהו. לא רואים כלום. מישהו מבין? זה לא, זה בסדר שלא. מאמר של הגריד סולובייצ'יק על אהבת התורה ונפש הדור. האם אתה שבע רצון מלומדי ישיבות? לא. הוא אומר לא. הם לא מוסרים את הנפש, הם רק אוהבים להתענג. אף על פי שאני תושב אמריקה זה שנים רבות, עדיין לא סיגלתי לי
את ההשקפה הפרגמטית, פרקטית, על הדת. לדעתי, אין האמונה באה לשמש את צורכי בני אדם. אין השאיפה הטכנולוגית שימושית שמקומה בהכרה המדעית אופיינית לחרג, הריגה, הטרנסנדנטלי שבאדם. מעולם לא ניסיתי לבאר את תורת ישראל בקטגוריות של בריאות הנפש, שלוות הרוח וכיוצא בהם. אף על פי שגישה זו רווחת כאן גם בין הוגי דעות יהודיים, חרדים ובלתי חרדים. תשמור תורה ומצוות, תהיה בריא, יהיה נעים, יום. אין אני מתלהב למלא, למראה, כל אלה החיבורים והמסות שתוכם רצוף רציונליזציה בורגנית שטחית, השואפים להביא את תורת ישראל בכתר מלכות מודרני בוהמי, ולהראות לשעננים בפרברי בוסטון, ניו יורק ולוס אנג'לס, כי מוכשרת היא להיכנס לטרקליניהם המקושטים. נפשי בוחלת בכל אלה הדרשות הסובבות סחור סחור לנושא אחד. שמירת המצוות טובה לי כולה מזון, לשינה מתוקה, לשלום המשפחה ולעמדה חברתית. אותו דבר, במילים שונות. על מה דיברנו? שכחתי על מה דיברנו. ערך התורה בשביל החיים לבדם, ייחוד חיי הזמן, לא יוכל להוציא אל הפועל שקיקה עליונה כזאת. אם אתה חושב שהתורה זה רק בשביל העולם הזה, לא יצא מזה כלום. עד כדי חפץ ביטול החיים והתמעטות צורת הרחבה בעברה. מה שהוא שאל. איך אני מגיע לזה? כי יש לי תשוקה אחרת. למשל, למה הדבר דומה? איך אפשר לא... איך אפשר כי הם לא תחמוד? הרי אני חומד. תשובה. כוס, כל כך מלא, אי אפשר לשפוך כלום. אדם, שיש לו חמדה, וכל מיני דברים אחרים, החמדה הזאת לא נכנסת. הוא תפוס על ידי חמדות אחרות. זה לא תופס אותו, זה לא מעניין אותו. כמו שפעם, במילואים, חבר'ה, בוא איתנו, לבר ממול, לשתות משהו. לא, תודה רבה. מה, אתה רוצה לבוא איתנו? לא. לא מעניין אותי. אז מה מעניין אותך? זה. מה זה? סוכר. רמב״ם. נראה מה כתוב. זה מעניין אותך? כן. מסכן אחד. תגיד, אני אראה לך מסכן? ממש לא. כיוון שהרמב״ם מעניין אותי, זה לא מעניין אותי לשתות בירה בבר. לא יודע אם זה טעים לכלות בירה, אבל נגיד. אני כן מאוהב בדברים, אני מאוהב בזה. אז אדם, הוא מאוהב במטרה עליונה נשגבה. ולכן, אי אפשר לתורה שהיא תתקיים באדם כל זמן שרצונו קשור רק בצד הנמוך שבה, בצד המתקן את התוכן של החברה, כתיקון המידות מעשים מצד עצמם. אם בשביל אדם עם תורה, זה יכול לחיות בשקט, במידות טובות וזה, אז בשביל מה אני צריך לוותר על כל מיני תענוגים כשרים? אמנם דווקא אוחז בפנימיות שוקתו את צד העליון של התורה היקר בעצמו מכל החיים כולם, וקיבוץ החיים בשביל שוקת התורה מרחבת את לבבו. האדם הזה הוא לא שקוע בעונת האדם הזה, כי זה לא מעניין אותו.
זה לא בראש שלו. מישהו אמר לרב סעודה, הרב קוק היה סגפן גדול. הוא לא היה סגפן. זה לא עניין אותו. הרב סעודה הסתובב בגלות. שנים, בשביל אבא שלו נפיץ תורה. כשרות, אין לו כוח כשרות. לחם זה כשר, ודבש זה כשר. לחם דבש, לחם דבש, לחם דבש, זה הכל. הגיע לכנס אגודת ישראל, אמרו לו רבנים, כבודו לא יכול לאכול רק לחם דבש. זה כזה מבזה אחרים, שאוכלים, טוב, טוב, אוכל כמו אחרים. זה לא עניין אותו, הדברים האלה. לפעמים היה שוכח לישון. לומד, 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 לומד. הרב, שחרית. לא עניין אותו. לפעמים היה מדליק ארוחות. לא ידע. זה לא עניין אותו. הראש שלו היה במקום אחר. קיבוץ החיים. בשביל תשוקת התורה מחבת את לבבו. הוא מאושר בקירו. שהיא בעצמה יוצר חיי מיליונים ונעלים ונישאים מכל חיי הזמן ועולם. הוא לא צריך כל זה, זה לא מעניין אותו. הוא מתענג בלימוד התורה וקיום התורה. והכרה זו, העולה על ראש הפסגה, שמראה את פעולתה בביטור חיים ועידוניהם בשביל חיבת התורה, היא מקשרת את כל פרטי התורה באור כללותה, והכל מתקשר, באבוקה אחת וכו'. כלומר, הוא מאושר מזה. לא חסר לו כלום. טוב, אז למדנו, את זה למדנו. משל, זה היה משל החיילים. למדנו. אדם כימות באוהל בשעת מיטה. למדנו. וגם זה למדנו. עוד אחד. כשם שבקיבוץ הנצרך לי... לא, זה החיילים למדנו. זה. יגרות הראייה אלף קופי זעים. עיקרה של הצורה החדשה. שאני חפץ בישיבה. אני רוצה להקים ישיבה. אני בשביל להקים ישיבה, אני מספיק ישיבות. צורה חדשה. מה, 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 מה חדש? כיסאות לא. עיקר, עיקרה של הצורה החדשה, שאני חפץ בישיבה, היינו שיהיה שורר בקרבה, עוז החיים. אנשים, אנשים סמרטוטים, שבורים, מרוסקים, חתיכות. אני חיים לעוז. הראוי לשמת התעדה, ביצילותה, כדי ללמוד תורה של ראש בהיר. אדם חם לו, קר לו, חולה, עייף, הוא לא יכול ללמוד. ושמחת לב. ואין בה כמובן שום מניעה. באופן שלא תוכל ליתן לנו גדולי תורה, הבקים בשס בבלי, ירושלמי, אשר כל ישם וחפצם, וכל חלקם בחיים הוא להבין, להשכיל בדברי תורה. לא בגלל שיש לו עוזר חיים הוא לא יכול לגדול תלמיד חכם. ולא יכול לחסר בה. הרוח הגדול אשר יאתר את תלמידי החכמים הגדולים. ודווקא בישיבה כזאת יוכל להתקיים התוך של דרשת אדם כי ימות באוהל. אבל אתה רוצה עוז חיים, אתה רוצה צילותה, אתה רוצה שמחת לב, כי זה עוזר להתגדל בתורה. אז מה אם אדם כימות באוהל? כן, אדם חי המתתה את שוקותיו וכוחותיו לא לעוללות וסיכלות, כי אם לעמלה של תורה ושמחת השגחתה. כלומר, כיוון שעוללות וסיכלות זה לא מעניין אותו, אז הוא מלא שמחה ועוז, הוא לומד תורה. והמצוינים
אנשים ישיבה כזאת לא יכולים לחיות ממוצעים. שוב, קיצוני. שם כגדרה זה לא חמימה ולא קרירה. סיר, לא חם ולא קר, פושר. אי אפשר להיות פושר, כי אם גיבורים קריות מלחמתה של תורה. ומנים חפץ רוממו לסגבה על אדמת הקודש וכולו, ולא משום פנייה ותחדית של רבנות, כי מפני אהבת השם יתברך, אהבת התורה, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל. הבנו את העניין של אדם כימות באוכל. תכלס, האם זה אומר שעכשיו לא נאכל ולא נשתה ולא נשן ולא ולא? לא. העיקר הוא, אפשר לאכול, אפשר לשתות, לא להיות שבוי בדברים האלה. בדבר מלך תאכל, ובמים במשורה תשתה, ולארץ תשן. מה, אז עכשיו נשן על הארץ? לא. אם אין לך מיטה, זה לא מפריד. שואל הרצפה, יש מיטה יותר דמיינים. לא להיות שבוי. אדם חוזר הביתה, משתוך לנו לאוכל. לא טעים. תאכל, אידיוט, אל תבלבל במוח. ילד, אמא, ליל שבת, מצליחה יועץ פאזלים, מומחה, לסדר הכל על השולחן. יש כל כך בסוגי אוכל ודברים, זה לא נכנס. אז צריך יועץ פאזלים. נכנס לבן ארוחה, אין מה לאכול בבית הזה. הוא משועבד לאוכלים. הוא מעשה שהיה. שאימא שלי הייתה מאוד מסודרת. כל דבר בבית, בדיוק במקום. הכל, הכל מסודר. האוכל מסודר. אותה כמות, אותה איכות, אותו, הכל, הכל, הכל. אמר אבא שלי, כל האוכל נהדר, גם המרק. אבל חסר בו איזה משהו שהיה אצל אמא שלי. נסתזה, נסתזה, נסתזה. מרק נפלא. חסר איזה משהו. ויום אחד קרתה לה תקלה, שזה קרה אצלה פעם כל חמש שנים. המרק נשרף. אכל את המרק. זה המרק של אמא שלי. שתמיד היה נשרף. זה מוסיף לזה טעם. אבל לא אכפת לו, לא, נשרף, לא נשרף. מה זה משנה? הוא לא משועבד לדברים האלה. יש, אין, כן. אז מה הם מתנדבים, אלו שתמידי החיים לאנשים הרגילים? כולם צריכים להיות שבויים. כולם מצווים לא? כולם צריכים לא להיות שבויים. כן, אבל כולם שבויים. עכשיו, אנחנו לא מדברים על מה שצריך להיות. כולם צריכים להיות תלמידי חכמים, אבל בפועל הם שבויים. אבל אנחנו אומרים, מה הדבר? תהיה שבוי. אבל דרך האמצע. לא להגזים, לא להגזים. באמצע. בסדר. לא צריך נקיפות מצפון. אבל מי שלומד תורה, אם הוא שבוי, אם הוא רוצה דרך האמצע, הוא לא יצליח. זה עמל קשה. זה שנים ללמוד, וזה קשה. לפעמים תנאים קשים, לפעמים אין פרנסה בבית, לפעמים. כמו חייל. אבל בי שנודה לאמת, שבימינו תלמידי הישיבות, לא עבדה ולא רק זאת, החיים הם טובים מאוד. אבל זה לא תמיד היה ככה. לא היה מאיפה לישון. ישנו על ספסלים. אבל את החיילים לפחות מעריכים, אותנו לא כזה מעריכים. אז מעריכים. ישנו על ספסלים. היקר בבית המדרש. את הלמדנים הגדולים, סידרו אותם קרוב לתנור, לא קרוב לתנור. רב אריה לוין, יום אחד קרא לו ראש הישיבה, שכחתי שמו, ראש הישיבה צלוץ, ראש הישיבה שלו, מה?
איך? הרב איסר זלמן מלצר. הרב? איסר זלמן מלצר. לא שומעים. הרב איסר זלמן מלצר. אז הרב זלמן מלצר אמר, אצל מי אכלת? כי אז לא היה אוכל בישיבה. היו מוזמנים אצל אנשים. יום אחד אצל זה, בצהריים יום הזה, קראו לזה ימים, אוכל ימים. אצל מי אכלת ימים? יום ראשון אצל זה, יום שני אצל זה, יום רביעי או זה, יום שלישי? לא אכלתי. אוי ובוי, איזה פושע אני ראש ישיבה. לא, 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 זה היום שלמדתי הכי טוב. אחרי שבוע באה הרבנית של הרב זלמן מלצר, רב אריה לוין, הוא לא ישן כבר שבוע, אוכל את עצמו. אמר הרב, הרב, אני מוכל, היה בסדר, בסדר. לא למה לאכול. לא לישון, לא לאכול. לא מה אני מחפש רחוק. שיבת מרכז הרב, חוב הרב קוק, לא היה מטבח. היו הולכים לאכול בבית התבשיל. כלומר, מסעדה של צדקה. אבל שם אנשים דחפו וזה, אני... לא יכלו, מורכי ישיבה דינים. אמרו, אנחנו לא יכולים, ככה. טוב, אז הרבנית נתנה לכל אחד, כל בוקר, לכל היום, ביצה ושתי פרוסות לחם. זהו. מה נעשה? פעם באתי לשם, לא היה איפה לישון, לבניין השן. מצאו, הנה יש פה איזה ספה, שצריך לישון שם כמו אקורדיון. זה איזה ספה. מלא אבק, מלא לכלוך. הדריכו אותי איפה למצוא מטאטא. זה לא דורות קדמונים. בישיבות. היום, איזה גן עדן. אני רואה אפילו אדם נשאר לו אוכל בצלחת. אם אתה לא גומע מה שיש לך בצלחת, מחר לא תקבל אוכל. גם בצלחת הזאת, גם בצלחת הזאת. תשמור עליו. מה זה פה? וכן, ברוך השם. בישיבה של רבי דבר אליי, יש לו שמונה חבר'ה עם סביבה אחת. לא, היו תנאים קשים, היום. זה בסדר. זה גן עדן. אבל לא להיות, כמו שאמרנו, לא להיות משועבד. לוותר. אדם אוהב את התורה, זה לא משנה, לא. לא, לא. אנחנו לא בדרגה של סקפנים ולמות בעולה של תורה. אנחנו אנשים פשוטים, אבל זה לומדים תורה, ומביאים הרבה ברכה לעם ישראל, וכו' וכו'. אבל להתרגל לאט לאט, להיות, לא להיות מפונק וכו'. כמובן זה לא מודרני, שכחתי לומר. העונה, הנוער במערב הוא מפונק. כל מה שלא מסתדר כפי רצונו הוא בדיקי. מכיוון שכל יום יש דברים שלא מסתדרים כפי רצונו, כל יום הוא בדיקי. זאת המחלה, אומרים הפסיכולוגים, הכי חמורה שפוקדת את הנוער מגיל 14. הוא בדיקי. אז מה הוא עושה? אלכוהול, סמים, הימורים, ספורט אתגרי, סמארטפון. כדי לשכוח שהוא בדיקי. כמובן, אחרי זה עוד יותר בדיקי. עוד יותר אלכוהול, עוד יותר סמים, עוד יותר סמארטפון. פעם כתבתי מאמר. הנוער בארץ, 5 שעות סמארטפון ביום. מישהו אמר לי, אתה מוכן לא לכתוב על מה שאתה לא מבין? 6 שעות.
אמרתי לו, מהרגע שכתבתי עד שנתפז. אמרתי את זה פעם בשיעור. אומר בחור מהמכינה, ששעות, אני לפני שבאתי למכינה, 10 שעות. סיפרתי לרב מזרחי, שהוא בקשר עם תלמידי תורה, חרדים וזה, 12 שעות. מטורפים לגמרי. אבל הוא בדיק, מה נעשה? צריך לצאת מזה. לא, לא צריך להיות מפונר. יש אוכל, אין אוכל, נגיד, אז שרוף, לא שרוף, טעים, לא טעים, ונגיד, במקום לשים שמן, שמו נפט, וזה לא, זה מדליק, וזה לא, לא לעשות מזה עניינים, וזה, לפעמים אומרים, הטבחית מאוהבת, היא שמה מלח, חולמת על אהובה, הכל מלוח מלוח, וזה לא, לא חשוב. לפעמים האוכל פה יש הרבה פלפל. לא הרבה, הרבה מאוד פלפל. כנראה הטבח ספרדי או משהו כזה. אה, לא. כי בלימוד תורה צריך פלפל, זה בלבול. אז ככה, גם פה זה... הוא אשכנזי, לא? השם ירחם עליו. הקיצור, מה זה משנה? אוכל כזה, אוכל כזה. לא, לא לשים לב דברים כאלה. היה גאון אחד, רב חסיד. קראו לו רב יצחק בטלן. כי הוא היה בטלן בעניין עולם הזה, זה לא עניין אותו. אחרי התפילה היה לומד, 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 לומד. אבל יש גוף. הביאו לו כוס קפה וסוכר. אז היה סוכר ומלבנים. שמים את הסוכר בפה, שותים. יום אחד נפל הכפתור של המעיל, כפתור, שתה. אחרי חצי שעה הוא אומר, משונה דיק, תמיד הזה, עם הנוזל, הוא נמס. היום הוא לא נמס. זה לא עניין אותו. והיה גאון בהונגריה, רבי משולם איגרא. משפחה ענייה. סידרו, סידרו לשידור עם בחורה, בתנית חכם גם, משפחה עשירה, יוכל ללמוד תורה. טוב, הוא בא. שמו לו קפה, חלב וסוכר. הוא לא יודע מה זה. אף פעם לא ראה סוכר, אף פעם לא ראה קפה, אף לא ראה חלב. משפחה ענייה. הוא לא יודע מה עושים עם זה. אז הוא אמר ככה, על פי הגמרא הזאת, קודם שותים, אחר כך אוכלים. שתה כל החלב. עכשיו יש לו סוכר וקפה. פי הגמרא הזאת, הלילה קודם ליום. אכל כל ההפקת הקפה, כל הסוכר. הבחורה עמדה ממול, ממסמסת בעיניים, רצה למדבר, פרצה בבכי, אמרה, אמא, מה קרה? מה הבאתם לי מטורף? שחלב לא חוד, קפה לא חוד, זה לא חוד. אבא שמע, אמר, מה קרה? הוא עשה לבחור הזה, מה זה? אמר, הבחור הזה, זה ספר תורה מתהלך. אמרה, הבחור, ספר תורה מתהלך, שישים אותו בארון. אני לא מתחתנת איתו. וכמובן, זאת הייתה טעות חמורה. הוא היה אחד מגאוני הונגריה, 5 שנים. הוא עוד לא, אחד עושה קפה לא חוץ, סוכר לא חוץ, זה לא חוץ. מה זה? אל תאכל את הפלסטי, בסדר? מה אכפת לי? לב לא פלסטי, מה? משנה. תמיד, הילדים אצלי בבית, רעבים, שמים הרבה אוכל בצלחת, לא גומרים. אז הייתי גומר כל הצלחות של כל הילדים. אחר כך נכדים, אותו דבר. גומר הצלחות של נכדים. אמרה לי נכדה אחת, רואים שהיית בשואה? לא קשור, איזה בשואה הייתי תינוק, היה לי חלב כמה שאני רוצה. רואים שהיית בשואה, גומר את זה סלום. כן, מי רצה לשאול שאלה? בתקופה שאני לומדתי בישיבה היה תפריט קבוע ומשעמם. מה היה? תפריט קבוע ומשעמם. תפריט ומשעמם. הבחורים התלוננו. כן. והרב הצדיק אותם. שיט. הרב אמר,
תראה, אי אפשר יותר מדי ללחוץ. יום אחד, כשהישיבה עוד הייתה שם, בחוב המערבים, היה תלמיד אחד אמר, אני מוכן להיות טבח. בבקשה. אבל אני טבעוני, צמחוני, טבעוני. בבקשה. כל האוכל שהוא עשה, בלי תבלין, בלי כלום, הכל אותו טעם, טעם קרטון, הכל אותו טעם קרטון. תלמידים אמרו, לא יכול. אמרתי לו, אי אפשר. לא, אסור לשים תבלינים, זה פשע. זה לא בריא, זה רעל. זה הכל, הכל רעל, הכל טעם קרטון. תפוחי אדמה עם הקליפה בישל, טוב, בסוף החלפנו אותו. כי על זה נאמר, לא להגזיל, לא להגזיל. אחר כך הייתה טבחית. תלמידים לא שמו לב שיש טבחית. אמרתי, חבר'ה, יש טבחית. היא רווקה. מישהו רוצה שידוך? כן, שידוך. התחתן עם הטבחית. לא שמו לב, טבחית. גם אחד פה, שכחתי שמו, רזה, התחתן עם המזכירה. מה? הרב? הרב מאיר. הוא לא ידע שיש מזכירה. עשו לו שידור, התחתן עם מזכירה. יש מזכירה עכשיו במשרד? לא יודע. לא יודע אם יש מזכירה. מזכירה או לא. זה לא... אחר כך היה טבח אחר, אפשר גם סיפור לספר? בוודאי. אני גם רוצה לספר. פעם אחת נסעתי לכבוד הרב. שליטה, שליטה. פעם אחת נסעתי לכבוד הרב שליטה, חוץ לארץ, שיעורים וכו'. לאסוף כסף לישיבה. אמרתי וכו'. אז למה שלחו אותי? כי מי שנסע לפני זה עם הרב, הוא לא ידע תפקידו. הוא היה בחור אמריקאי, אבל לא ידע תפקידו. אז הוא היה בחדר לבד, והיה מזמין לעצמו פיצה וכל זה שם במקומות הקשרים. והרב, מה עם הרב? בעיה שלו. אז אני הבנתי את התפקיד שלי, וכבר במטוס דאגתי שיהיה... יש מעבר, פה כיסא לרב ופה כיסא לי, והוא רואה מה הרב צריך. טוב, עלינו למטוס, כמובן, דבר ראשון בודקים מתי הארוחות מגיעות וזה. אני מסתכל ככה, אולי שנייה אחרי שהיינו למטוס, הרב כבר עם הדפים, עומד, עומד, עומד. אחרי שעה, אני בראש דאגתי שיהיה לה כיסא פנים לידו, נרדם. הרב נרדם. בינתיים הגישו את האוכל. הביאו אוכל, מנות ארוזות וכל זה. אז אמרתי לגברת, אנחנו ביחד. אז אומרת, מי זה, אבא שלך? אז, סליחה, אמרתי כן. ושהיא תתייחס. אמרתי כן, נא לשמור לו, נא לשמור לו אוכל. טוב. טיסה טרנס-אטלנטית לארצות הברית, 12 שעות, 11 שעות. בסדר. אני אכלתי היטב היטב, כל מה שהביאה. אחרי איזה עוד שעה, הרב קם, כן, הולך אותו לידיים, אמרתי לו, מה שלום הרב? בסדר גמור, פותח את הדפים. אמרתי לו, הרב, בינתיים הגישו אוכל. מה זאת אומרת? בשביל מה? אני, מה, הזמנתם לה? יש לי, הבאתי מה שאני צריך עד למחרת. הבאתי מהבית, עד למחרת. אמרתי לו, באמת? מה הרב הביא? הוציא שתי פרחיות אורז, חצי תפוח, וזהו. זה מה שהוא צריך עד למחרת. אמרתי לו, הרב, או שאני אוכל שתיים, או שהרב, וכבר הזמנו, וזה. טוב, תדעו לכם, שמה שאנחנו היום, זה לא רק היסטוריה, זה גם אקטואליה. אפילו לא גמרתי, שתי אחת. גם אקטואליה. הבעיה היא שתגעתי לספר את זה מחר. עכשיו אין לי מה להגיד מחר, בסעודה. מה אני אגיד מחר? אנחנו נחיות. זה באמת כמובן. לא לחשוב.
אני יש לי, יש לי עוד מצב. אז תספר, תספר. מחר, מחר. לא, חודש תמוז, זו. תספר? באותה נסיעה, היינו צריכים להגיע בעצם למיאמי, זכרונו לברכה. אז ששם היה נדיב גדול, מוסקוביץ', שיש לו זכויות עצימות בירושלים. עכשיו היה קונקשן, טסנו 11 שעות, היינו צריכים צ'יק צ'אק להתפלל שם, הרב זוכר, 3/4 שעה אתה צריך לרוץ בתוך הנמל, שם זה קילומטרים בתוך הנמל, ולתפוס את הטיסה הבאה למיאמי, ותוך כזה זה גם להתפלל, סיום. ואז עוד שעתיים טיסה, ואז עוד איזה, קיצור, הגענו, אני הייתי כבר סחוט לחלוטין. וכל הדרך הזאת, סחבק אומר, רוצה לשתות קפה, תן, משהו, אין. ואלעל יש, אבל אלעל זה... טוב, הגענו למלון, שם חב"ד דאגו לנו לחדר במלון, הגענו 2 בלילה למלון, הייתי סחוט לחלוטין, אמרתי לרב, עכשיו הרב, אני לפני שנה נכנס למקלחת ככה ל 300 מעלות, חום, ונכנס לישון, אבל פתאום אני רואה, בחדר אני רואה מכונת קפה, מכונת קפה. אמרתי, אז מי? צדיקים מלאכתם נעשה לדרך כלל, עכשיו אני הולך לשתות קפה, אלא מה? היה מכונת קפה כל כך משוכללת, לא כמו אלה שהיו אתה עושה אנטר והוא מוזג לך את הנוזל הזה, דהי תקרי קפה. אלא היה שם העניין של לוחץ פה, לוחץ שם 2 בלילה, לא הצלחתי. לא הצלחתי להפעיל, אמרתי, מה אני עוד? ב-2 בלילה אני אשתקר את עצמי את זה. אני אמרתי, ודאי הולך להתקלח. הולך להתקלח, פתאום אני שומע, אמרתי, מה, התחילו שכמו שיפוצים 2 בלילה, באמצע הזה, במיאמי, מה הולך פה במקום הזה? רבותיי, אחרי זמן לא מועד במקלחת, כי הייתי צריך להתראה, אני יוצא מהמקלחת עם החלוק הזה, עם החלוק, יוצא מהמקלחת, אני רואה את מרן ראש הישיבה, הוא אומר לי, טו-לו! כוס קפה. כבוד הרב, פירק את המכונה, הרכיב את המכונה, העיקר לתת לסנצ'ו פנצ'ו, הם לא יודעים איזה סנצ'ו פנצ'ו. סנצ'ו פנסה. בוא ניישר קו לנסיעה הזאת. אני באתי פה לשרת את הרב, לא היה. בסדר, בסדר. עד כאן. ואתם מאמינים לסיפורים האלה? טוב. נתי, אתה זוכר שסיפרתי את זה כשחזרנו אז? הנה, יש לי עד. טוב, עד כאן. פלוס מילתא דבדיחותא.